שלום וברכה לכולם. שבוע טוב ומבורך, שיהיה כולנו שבוע נפלא ושמח, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. נכנסים עכשיו לימי השובבים. השנה גם זה שנה מעוברת, זה שובבים תת. מה הכוונה? זה ימים שהרבנו אריה הקדוש גילה לנו שהם מסוגלים לתשובה ולתקן את האבונות, בגלל שזה ימים שמתחילים פרשיות של שמות וכל הפרשות של השיעבוד. השם מזכנו שנזכה לחזור בתשובה שלמה. הלימוד יהיה כמובן בראש ובראשונה לכבוד השם יתברך שמו ויתעלה, ולעילוי נשמתם של כל הקדושים ובכללם מלך איתן בן דינה השם ייקום דמם, ולרפואתם השלמה של כל הפצועים ובכללם הקצין ניב בן גלי השם ישמרו ויחיהו, ולהשבתם של כל החטופים שיחזרו לשלום בריאים בנפש ובגוף ובחנות גשמיות, וכל החיילים וכל השוטרים יחזרו לשלום ואף יהודי לא ייפגע ולא ינזק. אנחנו בסייעתא דשמיא מתחילים ספר שמות. פרשת שמות אומרת התורה, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה את יעקב ושו ביתו באו. שואל רבנו ארוך הקדוש, למה כתוב והלה? מה הוו בא להוסיף? בדרך כלל וו מוסיפה. אומר רבנו חיים רבי משה בן עטר, רבנו ארוך הקדוש, זכותו תגן עלינו כל ישראל, אמן. תשובה ראשונה והלה, התורה אומרת לנו כמו שאברהם יצחק ויעקב הם היו צדיקים גמורים, והלה וו מוסיף, גם עכשיו גם השבטים גם כל מי שנמצא במצרים כולם צדיקים ועושים רצון השם, לכן כתוב ואלה, מוסיף. תשובה שנייה, תירוץ שני מביא רבנו ארוך חיים הקדוש, אם נעשה חשבון מהיו במצרים 210 שנים, והרי הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, אז איך זה יוצא 400 שנה? אומר רבנו ארוך חיים הקדוש, אומרים חכמינו זוכרנו לברכה בברכה, שהגלות התחילה ממתי? מהרגע שנולד יצחק, תעשו חשבון, זה בדיוק 400 שנה. לכן כתוב ואלה, שהם ממשיכים את הגלות. תשובה שלישית מביא רבנו ארוך חיים הקדוש, כמו שאברהם, יצחק ויעקב הכירו בגזרה הזאת, שעם ישראל צריך לעבור את הגלות הזה וקיבלו את זה באהבה, ואלה שמו בני ישראל, גם אלה שבמצרים עכשיו, מקבלים את הגזרה הזאת של הגלות באהבה רבה. השם מזכנו ועובדו בלבב שלם, שנזכה לעשות רצון השם. מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שלכולנו יום טוב ומבורך, שבוע טוב ומבורך ובשורות טובות.